Selam. Alors, c'est la gourde de Shamron. Oh, le Shamron, le Shiva, le Shamron. Aval, à Orem, chez nous, Dohagim, le Bitroni. Aïe, malin, la Shiva, la haine. Oh, la l'air est alpi, Rotsani. Shuva, la l'air est alpi, Rotsandra. זה לא קשור לכיבוד אביהם, כל אחד מותר לו לחיות את החיים שלו, ולא ההורים שלו יקבעו עבורו. יש על זה אפילו תשובה של תרומת הדשן, מובאת ביורדיה, הלכות כיבוד אביהם, סימן הראשון בסוף, שהוריו מתנגדים. שילמד בישיבה מסוימת בגלל הסכנה, לא כן, ילמד איפה שליבו חפץ ואיפה שהוא רואה ברכה. ובכלל אין להפריז במושג של סכנה, כי מבואר במסילת ישרים, סוף פרק ט', שיש להבדיל בין שכיחה הזיקה ללא שכיחה הזיקה, הנזק שכיח, הנזק אינו שכיח, גם אם הנזק היה שכיח, הרי יש מצוות יישוב הארץ, אבל גם לא לזה הנזק אינו שכיח. אבל כמובן, יש להרגיע אותם, לטלפן אליהם פעם ביום, אחרי כל נסיעה, כדי להרגיעם מתוך הכנעה ואהבה שלום.